האמת שזה הרגשה קצת מוזרה, אתה יודע, לנסוע בכביש ולצאת יציאה או שניים לפני קריית שלום. אין ספק שכולם יודעים איזה מעבר זה והקושי ויש רגשות, אתה יודע, זה לא שאתה עובר ממפעל אחד למפעל אחר, יש פה המון אמוציות וזה מעבר, אתה יודע, קיצוני, אתה יודע, מצד לצד. אבל גם הזמן יעשה את שלו, וגם שאני עולה על הדשא אני מתנתק, זה הכי כיף לי. היום הגעתי לאימון עם פרפרים קצת, כמו שאמרנו, אבל שאתה עולה לדשא, הכדור הוא אותו כדור, ומתנתקים וזורמים. איך שנכנסת, כבר חבר אחד קיבל את פניך. ערן, כן, הבנתי שהוא מגיע ראשון כל יום. כן, בעיקרון אני מכיר פה כמעט את כל השחקנים, להוציא אולי את הזרים. כל השחקנים שיחקו איתי בנבחרת, בנבחרות הצעירות, אני מכיר את כולם. בכלל, באופן כללי סיפרו לך, כאילו שמעת איך המועדון עובד, איך הוא... כן, כשהיינו נפגשים בנבחרת, אז מן הסתם יש כל מיני דיבורים וריחולים, וכן, על כל התנאים שיש פה ועל כל המערכת שבנו פה, כן, רק דברים טובים. מכבי זה קבוצה חזקה, כל המערכים בקבוצה, אם זה הגנה, קישור, התקפה, הכל יציב, מסודר. אפשר להשוות את זה לשום דבר בישראל. זאת אומרת, גם כמות האנשים והמכשור והתנאים ורמת האימון, משהו אחר. בגיל 29 החלטת להצטרף למכבי תל אביב. יש לך בקריירה שלך גם את התקופה ששיחקת באירופה, אבל בגיל הזה להגיע לפה זה בעצם החלום האירופי נגמר מבחינתך? תראה, אף פעם אפשר לדעת, כרגע זה לא בראש מעייניי, אתה יודע. מכבי זה אירופה של ישראל, המטרות שלי. קודם כל זה לשחק ולעזור לקבוצה, להשפיע כמה שאני יכול, להראות את היכולת שלי, ואם אני אראה אותה, אז אמין שכל הצדדים ירוויחו. מה שעניין את כולם היום בבוקר זה לא רק איך המדים נראים עליך, גם איזה מספר אתה בחרת, ובחרת ב-28. טוב, לא הייתה לי כזאת בחירה, כי 90% מהמספרים פה דפוסים. אז לא היה לי בחירה, היה לי מספרים בודדים שאפשר זה, אז זה היה 28 שהתפנה, זה פעמיים 14 מה שרציתי, כי יואב זיבלו יש 14 כבר, אז פעמיים 14 גם בסדר. מה הקטע של המספר 14? האמת היא שהגעתי לפני הפועל תל אביב, ששחקתי בהפועל חיפה, תמיד הייתי מספר 10. כשהגעתי להפועל תל אביב, בדיוק כמה זמן לפני חתם ווליד בדיר שלקחת 10. אז בגלל שאבא שלי היה מעריץ גדול של יוהאן קרויף, אז לקחתי 14. I think he's one of the most talented players in the league. And I think it's very important for us that if we want to keep on improving, we need to try to get these kind of players to Maccabi Tel Aviv. הוא עשה עליי רושם, אתה יודע, כל מי שמדבר איתו מתרשם מאיש מקצוע ברמה הכי גבוהה. כל מי שדיברתי איתו פה, אומר שאת כל המהפך הזה שקרה במועדון הוא התחיל והוא אחראי. הארון שלך הולך להשתנות עכשיו, ארון הבגדים. כן, בהפועל אסור ללבוש צהוב, ובמכבי אסור ללבוש אדום. רוב הארון שלי זה שחור, לבן, תכלת אני אוהב, כחול, אז בסדר. נסתדר, זה הדבר האחרון שמטריד אותי.